שלום דוב אלבוים. שלום וברכה. סופר ויושב ראש מרכז הגות ויצירה בינה. קשה לי לתאר אם ילד אנגלי או ילד אמריקאי ככה לא יודע את ההיסטוריה של המדינה שלו. היסטוריה של המדינה שלנו קצרה הרבה יותר, ומתוך איזושהי כותרת של סקר שעשה מכון גיאוקרטוגרפיה עבור בינה עולה תמונה מאוד מאוד עצובה, מצטיירת תמונה עצובה. תן לנו בבקשה כותרות מהסקר הזה. באמת הסקר הזה מגלה שהרבה מאוד מהציבור, למעשה 40% מהציבור הישראלי, לא מבינים מה זו מגילת העצמאות. הם לא יודעים שזה היה המסמך שבעצם הכריז על הקמת המדינה והקים את המדינה, וגם אחראי העקרונות הגדולים של מדינת ישראל בדבר היותה מדינה יהודית, דמוקרטית, עם שוויון זכויות. לא מודעים לזה בכלל. וזה למה? וזה, אתה יודע, זה לא... חלק חושבים אפילו שמגילת העצמאות זה משהו שקרה בארצות הברית רק, ואין לו שום קשר אלינו. טוב, וזה מיד לוקח אותי לתחומי עיסוק שאני ככה נוהגת לחפור בהם הרבה פעמים כאן, וזה עניין החינוך לאזרחות, ובכלל לימודי האזרחות, כחלק מההוויה שלנו, כחלק מהזהות שלנו, לדעתי כמקצוע הכי חשוב שאנחנו צריכים לעסוק בו יומם ולילה, ממש ככה. כן, אין ספק שאנחנו רואים כל מיני גילויי גזענות במדינת ישראל. ללא ספק זה נובע מכך שמערכת החינוך באיזשהו מקום כשלה בהנחלת הערכים היסודיים שעליהם הוקמה המדינה. אבל אני חושב שהמשמעות של זה היא הרבה יותר רחבה. את יודעת, למעשה ארגון בינה שאני חבר בו ואני החלטנו להפנות משאבים עצומים כדי להחזיר את מגילת העצמאות לאזרחי מדינת ישראל, כי יש בה הכל בעצם. כי שלנו, אלה היסודות שלנו, וזה מגיע לנו. אגב, צריך להזכיר שארגון בינה בינה זו ישיבה חילונית. כן, הישיבה חילונית בינה זה בית מדרש ללימודי יהדות ברוח התרבות החילונית. אנחנו לומדים את התרבות היהודית מתוך הערכים, אם תרצי, של מגילת העצמאות. זה אומר, אנחנו רואים את המכלול היהודי כמכלול תרבותי, שבין אם אנחנו דתיים ובין אם אנחנו חילונים, אנחנו ניזונים ממנו, אנחנו משתמשים בו, הוא חלק מהזהות והתרבות שלנו. וכשאני חשבתי, לפני שנתיים חשבתי, איך אנחנו מעוררים את החברה הישראלית לעסוק שוב בשאלות הגדולות של הזהות שלה. כי אין ספק שאנחנו נמצאים בשנים של חשבון נפש, של חשבון זהות, אפשר לומר. איך אנחנו גורמים לחברה הישראלית לדבר שוב פעם מחדש באופן רציני ועמוק על היסודות שלה, על מה היא רצתה להיות כשהיא קמה. וחיפשנו מה הפלטפורמה, ומהר מאוד הבנתי שהטקסט היחידי שכל אזרחי ישראל הציוניים, בואי נגיד, יכולים להזדהות איתו ורוצים להזדהות איתו, זה מגילת העצמאות. הבעיה היא שלא כולם מכירים אותה. נכון, אז עכשיו אני רוצה לשאול אותך, זאת תהיה שאלה אולי קנטרנית במידה מסוימת. הרי גם אנחנו וגם ארצות הברית, אם אנחנו כל כך רוצים להידמות לה או לא, אבל במקרה הזה מדינות מהגרים. למה שם הזהות היא טוטלית וכאן לא? כלומר, איפה טעינו? זאת עוד שאלה קלישאתית שאנחנו נוהגים לשאול גם בימים האלה שבין שואה לתקומה. איפה טעינו ואיך מחברים את כל האנשים שהגיעו לכאן, כי הגיעו לכאן, לא בטוח שכולם יודעים למה, לאותה מגילת עצמאות ולזהות הזאת ולתרבות הזאת שהיא כל כך חשובה לכל אחד מאיתנו. תראי, דבר ראשון, טעינו אבל לא מאוחר לתקן. את יודעת, כולה אנחנו 65 שנה, לארצות הברית לקח מאות שנים לבסס את הזהות שלה, ואנחנו נעשה את זה לדעתי יותר מהר מארצות הברית.
העניין הוא שאנחנו יהודים. ליהודים יש את התנ"ך. ליהודים יש את הטקסטים הקדושים שלהם. להכניס עוד טקסט שיהפוך להיות טקסט יסודי לתוך התרבות היהודית זה לא דבר שמה בכך. וכאילו אנחנו לא צריכים טקסטים מקודשים, כאילו אנחנו לא צריכים טקסטים מכוננים, כי יש לנו את התנ"ך ויש לנו את התלמוד למי שרוצה, ולשומרי ההלכה יש את השולחן ערוך, אז כאילו לא צריך. אבל זה לא נכון, כי החברה שלנו כל כך מקוטבת, משוסעת, יש כל כך הרבה דעות וכיוונים, שאם יש טקסט אחד, יסודי, שהוא מסמך שחתמה עליו האספה המכוננת, שאני רוצה להזכיר למאזינים, היו שם גם חרדים וגם שמאלנים קיצוניים, יותר אולי קיצוניים ממה שיש בכלל היום. היו שם קומוניסטים לחלוטין שחתמו על המגילה. כולם היו שם, נכון. זאת אומרת, אם יש טקסט שיכול להכיל את כל החברה הישראלית, זה מגילת העצמאות. אגב, אתם תקיימו אירוע בהקשר הזה בשבוע הבא, נכון? כן, אנחנו מקיימים אירוע, אני חושב שזה משהו שקורה לראשונה בתולדות המדינה. במקום הכי סמלי להכרזה. במקום הכי סמלי, במקום שבו בן גוריון והאספה המכוננת קראו וביצעו את הכרזת העצמאות בהיכל העצמאות בשדרות רוטשילד בתל אביב. אנחנו נקרא את המגילה כמו שקוראים טקסט קדוש, אבל לא רק נקרא אותה, גם נדרוש אותה, גם ננסה לפענח אותה באמצעות שורה של אנשים שכל אחד יקרא קטע מהמגילה, ננסה לפענח אותה ולהבין את המשמעויות שלה ואת החזון שהיא מציירת לנו בימים האלה, לא רק בזמן ההוא. כן, טוב, אני מאוד מודה לך דוב אלבוים, סופר, יושב-ראש מרכז תרבות ויצירה בינה, וזה יקרה ביום שלישי נדמה לי, ביום העצמאות עצמו. כן, ערב חג העצמאות, אנחנו נתכנס ב8 בערב בשדרות רוטשילד, אז זה יום שני, ונפרש את המגילה מחדש. אני מאוד מודה לך, תודה רבה, באמת אירוע חשוב, פרסומות. מטבחים זה פרפקט ליין, מטבח 10 מטרים, 8,900 שקלים בלבד. ריצופים זה פרפקט ליין, גרנית פורצלן 60/60, 39 שקלים ו90 בלבד. שלום, כאן מיקי ברקוביץ'. כשהגב או הברכיים מציקים, אני מטפל בעצמי בבית בעזרת BQ לייזר, מכשיר רפואי קטן.